קיצור שולחן ערוך, סימן נ"ט, סעיף ח'. כשילבש המלבוש, כשהוא קונה מלבוש חדש, לאו דווקא חדש במציאות שאף פעם לא לבשו אותו, אלא חדש עבורו. הוא מלבוש, כנראה מלבוש חשוב, כי הברכה הזאת, אנחנו לא מברכים על גרביים, לא מברכים על חולצה רגילה. כשילבש המלבוש, כנראה צריך שזה יהיה תנאי, כשזה מלבוש חשוב ששמחים איתו. כמו שלגבי ברכת שהחיינו, אנחנו מברכים רק על בגד חשוב. אותו דבר גם פה, אנחנו יברך מלביש ערומים. ואף שכבר בירך שחרית מלביש ערומים בכלל על ההודיה לקדוש ברוך הוא שיש לנו בגדים, חוזר ומברך כשלובשו. כשלובש בגד חדש, מברך אותו מלביש ערומים. אך, אם לבשו שחרית, ניתן בכלל בברכה הזאת. יש אומרים שקונה כובע, גם פה לא כיפה, אלא כובע, הכוונה, אם אדם קונה מקבט, במיוחד מקבט רבני, זה עולה כמה מאות שקלים טובים, אז יש שמחה, זה בגד חשוב, שמשימו בראשו יברך אותו עשרה בתפארה. ובאזור, ופה כבר יש לי בעיה, כי אזור זה חגורה, זה לא דווקא דבר חשוב. לכן, משמע מכאן, מזה שכתוב אזור, חגורה, משמע שכל בגד צריך לברך עליו. יברך עוזר ישראל בגבורה. ויש חולקים. על כן טוב ללבשן פעם ראשונה שחרית ויכוון לפוטרם בברכות האלו שאומר אותם בסדר ברכות. קנה לו טלית של מצווה, אזי לאחר שעשה בה את הציצית, יברך שהחיינו. אם לא בירך אז, יברך בעיטוף הראשון, לאחר שבירך להתעטף בציצית, יברך שהחיינו על הטלית. אבל פה השאלה בטלית קטן. פה כתוב טלית של מצווה. הוא לא מחלק בין טלית קטן לטלית גדולה. אז לכן יש כאן שאלה. טלית גדול זה דבר חשוב. טלית קטן זה תלוי. היום יש ציציות חלק. מי שלובש חלק זה גם כן יקר. זה עולה 200 שקל בערך. זה גם יקר וחשוב, אולי גם שם יכול לברך. אבל טלית קטן רגיל, זה כבר לא ברור לי מספיק, אם זה מספיק חשוב לברך. ישאלו אותי, אלה שלבשו את זה פעם ראשונה ובשמחה, אז אני אמרתי להם שהם יכולים כן לברך שהחיינו, כי היה להם שמחה גדולה כשקנו את הטלית הקטן הראשון. אבל אדם שיש לו טלית קטן וקונה עוד טלית קטן, במיוחד אם זה לא צמר, זה יחסית זול, אני לא יודע אם יכול לברך על זה. אף פי שכל בלשון כתוב שיכול לברך. כן. אם נתנו לו מתנה, אדם שקיבל מתנה, גם פה, בבר מצווה מקבלים הרבה מתנות, לא מברכים אותו במתית, כי כל מתנה ומתנה כשלעצמה היא לא חשובה כל כך. אבל אם אדם קיבל מתנה, דירה מההורים, או פריג'ידר מקרוב, מברך הטוב במתיב שהוא טובה, לא וגם לא נותן טובה. כי אם זה המקבל לו אני, הרי טובה לא נותן שזה יקר או שמתבע ותן זכה. אם המקבל לו עשיר, שמח זה הנותן שזה מקבל מתנה. כי אם אדם חשוב מקבל מתנה, אז הגמרא כבר אומרת שאם אדם חשוב מקבל קבלתו זה כאילו מתנה, הנתינה לנותן. עכשיו, יש לנו פה הערה, זה לא נוגע בדיוק למה שאנחנו עוסקים פה, אנחנו עוסקים פה בדברים כאלה של ברכות. יש גם שאלה, כשהאדם נכנס לדירה חדשה, קנה דירה חדשה, שאלה אם שוכר לתקופה ממושכת דירה, האם עושים חנוכת הבית או לא. פה יש שאלה חשובה לגבי חנוכת הבית, הם חייבים לעשות. אצל הספרדים זה עניין הרבה יותר חשוב, עושים את זה הרבה יותר מאשר אצל אשכנזים, אבל מצד עיקר הדין אנחנו צריכים לדעת את ההלכה. אומר הים של שלמה, בבקע מפרק ז' סימן ל"ז, סעודת חינוך הבית זה רק סעודת רשות, זה לא חובה. ואם לא הניע תחילה לשתות ולנהוג בקלות ראש, אלא שם מתחילה סעודה לחנכו ולומר בדברי תורה, שף יראה בסעודת מצווה. ובתשובת באר שבע כתב, איפה חינוך בית זה מצווה בארץ ישראל, אבל לא בחוץ לארץ. הביא ראיה מירושלמי במסכת סוטה, פרק ח' הלכה ד'. הבונה בית בחוץ לארץ אינו חוזר ממערכי המלחמה. יש דין שאדם שבנה בית ולא חנכו חוזר ממערכי המלחמה,
זה רק אם הוא בנה בארץ ישראל, אבל אם הוא בנה בחוץ לארץ, לא, לפי שאין מצווה בחינוכו. האם מגן אברהם שהוא מקצת דברים אלו. והם ביד אפרים, וגם בשו"ת חב"ד יהיה כתב, בחינוך הבית לא בסדר מצווה, אם לא שדורשים דברי תורה. יש בסידורים הספרדים נוסח שלם שאומרים בחנוכת הבית, יש משניות שלומדים, כתב עכשיו בשו"ת, עיין בפתחי תשובה יורד דעה סימן רש וזין, בשו"ת דברי מלכה, מה שכתב בבאר שבע, דווקא בארץ ישראל, בחינוך הבית מצווה ובראיה מירושלמי, אין ראיה. שם מדובר כשישראל שבויים על אדמתם, אסור לצאת בחוץ לארץ כדי לחנך בית בחוץ לארץ, מה שכן בזמננו, שכתוב בירמיהו, בנו בתים וישבו בהם, יש מצווה גם בחוץ לארץ לחנך את הבית. זו השאלה היום. אם היום, מכיוון שאפשר בקלות לבוא לארץ ישראל, אם אפשר להגיד שזה, על זה נאמר הנבואה של ירמיהו, ישבו בתים, אדרבה, עזרא הסופר, אחרי שניתנה רשות מכורש לבוא לארץ, הוא מחה מאוד על כל היהודים שנשארו בחוץ לארץ. לכן זו שאלה מעניינת כאן, שבזמננו, מה שהוא כתב, זה היה בזמן שארץ ישראל הייתה סגורה בפני היהודים, היה קשה מאוד לחיות כאן. גם נראה למה שגם שיטת באר שבע, חנוכת בית המדרש, אפילו באר שבע שאומר שבחוץ לארץ זה לא נקרא חנוכה של מצווה, אבל חנוכת בית המדרש, בית הכנסת אבל מצווה. אמר בגמרא, עתידים בתי מדרשות לקבוע בארץ ישראל, וזה כבר אנחנו זוכים לראות. יש כאן שמות של כל מיני חצרות חסידים, כל מיני ישיבות, בלי סוף מקומות, ברוך השם, שכאילו אנחנו כבר רואים איך שהתורה עוברת מחוץ לארץ ישראל על ידי זה ששמות של המקומות שהיו בעבר נקבעו בארץ. עכשיו, הספרים חדשים שקנה אינו מברך שחיינו, משום שמצוות לאו ליהנות לקנות. יש מצווה לקנות ספרים. הראש אומר שמצוות כתיבת ספר תורה היום זה מתחלף בעיקר לספרי לימוד, לגמרא, חומש, כי היום לא לומדים בחומש. החומש רק, ספרי תורה קלף, נועדים רק בקריאת הציבור, בקריאת התורה. הלימוד הרגיל זה היה בספרי דפוס היום. אז יש מצווה לקנות ספרים, הוא אומר שזה מצווה, אבל מצווה אם אדם קונה אתרוג לא מברך עליו שחיינו. אז ספרים חדשים, דעת המור וקצייה אומר, אם הוא נהנה מהדברים האלה, גם הנער גשמית שיש לו מייפה את הבית שלו, ספרים, ספרי יפה, אז אומר, אם אומר, לאן נפשו מתפעלת בראיית הדבר שחביב לו, רכישת ספרים, יש גם הנאה לגוף ששמח ונהנה בראיית הספרים ויופי כתיבתם וכריכתם. וגם מי שגומר ספרו בהדפסה, מי שחיבר ספר ורואה אותו יוצא לאור וברך שחיינו. יש שמחה גדולה למחבר שלו. לדעתי יש מקום לברך הטוב אמיתי. הוא שמח בספר, עכשיו זה טוב לחברה שיכולים ללמוד עוד חידושי תורה. שערי תשובה כתב שם אחידה ומחזיק בידי שלא לברך. אפילו שהשפיע ספר חדש לא לברך. אבל במור וקצייה כתב דעה דבר, בשום דגמר מצווה יש לו לברך, דעה עושים סעודה לגמרא של תורה. גם בשו"ת מנחת אלעזר כתב לברך על גמר הדפסת ספרו, וכן נהג הוא כשגמר את ספרו. בשו"ת פני מבין כתב שאם סיים כל הש"ס, אין לברך בשום שגמר מצווה. הוא מתכוון, כנראה מתכוון שאם הוא למד כל הש"ס, זכה אדם לעשות סיום על הש"ס כולו, אין לברך כי זה מצווה. ואם הוציא לאור ספר שמתקבל, אפשר שצריך לברך. יש שמחה, והספר הזה מביא תועלת לציבור, אז יש כאן, אם כתב או קנה ספר תורה, קצת ינהג במיוחד שחיינו, כתב דבר היטב ויש נוהגים לברך בשעת הקנייה. ויש בעת שעולה לתורה לקרוא דבר. מלכי יוסף כתב שיברכו בית הקנייה. אף על פי שזה מצווה, כן כתב בשו"ת הרמשיק, בשו"ת נהרי אסד, בשו"ת מנחת אלעזר כתב שאבותיו הקדושים נהגו לברך בשעה שעלו לתורה, אחר ברכה שנייה. זאת אומרת, אף על פי שזה מצווה לכתוב ספר תורה,
ולמעלה הוא כותב שהספרים חדשים שקנה לא מברך כי זה מצווה. בכל זאת, היו כאלה שהספר תורה, שזה דבר יקר, חשוב, זה עולה הרבה כסף, זו שמחה גדולה שאדם זוכה לכתוב ספר תורה. אמנם לא הוא כותב, הסופר כותב, אבל זה גם כן עניין גדול, שהוא מצליח לממן כתיבת ספר תורה, זה הרבה כסף היום. על דבר שאינו חשוב כל כך, כגון חלוק או מנהלים, הנפילה עוד גרביים, אין לברך, אפילו אם הוא עני ששמח בהם, אבל זה לא דבר שכולם שמחים בו, צריך להיות דבר שרגילים לשמח בו, אבל מה שהוא שמח באופן אישי בגלל שהוא עני, לא. ועשיר גדול שקונה כלים חדשים שראוי לבינוני לשמח בהם, אלא שהוא לאושרו, בגלל שהוא עשיר זה לא חשוב אצלו כל כך, אינו שמח בהם גם כן לברך. זו שאלה גדולה. פעם חולצה אולי היה דבר יקר וחשוב, והיה אולי יכול לברך על זה. כי כאן הוא כותב חלוק או מנהלים, תלוי זה נעליים, יש נעליים יקרות, שעולה הרבה כסף, יכול להיות, הוא מדבר כנראה על הנעליים הפשוטות. חליפה, אנחנו היום מברכים שהחיינו רק על חליפה ממשית, לא, אבל אם אדם קונה רק ז'קט לבד, כבר זה גבולי, כי בדרך כלל מי שקונה רק ז'קט זה לא ממש דבר כל כך חשוב כמו חליפה. אז הוא לא צריך לברך, צריך. על ז'קט לבד אני לא יודע מה לענות, על חליפה זה עוד עדיין בגדר ששמחים. גם היום פחות שמחים, כי פעם חליפה היינו קונים, אני זוכר כשאני קידה במוסה. יקר, פעם. לא רק יקר, לא היה. גם לא היה. במצווה שלי, מה זה, קנינו בגד ישן, ומזה פרמנו את הבגד ותפרנו מזה בחליפה לפרמיסה. אפשר ללמד עוד הלכה, נוהגים לומר, מברכים אחד לשני כשרואים מישהו שלבש בגד חדש. היום אני לא יודע אם אנחנו, רק חליפה או מגבעת, מגבעת זה דבר יקר עדיין. תלוי מי קורא. מה? דבר מגבעת, רוב האנשים, מגבעת זה דבר יקר. קונים את זה פעם בשנתיים, פעם בשלוש שנים. קשה לקנות את זה כל שנה. כן. זה יקר. אז זה יקר בשבילו. זה יקר, זה 400 שקל הכי פחות, אני חושב. כן. 400 לא, שקל. היום יש כזה 150 שקל, אבל כאילו פעם אחת, כמה חודשים. זה לא כובע שמכובד. אלה הכובעים הזולים הם לא... אני לא מדבר. יש כובעי קש, יש כובעים כאלה. אני מדבר על כובעים של בני ישיבה. כובעים של בני ישיבה הם כובעים יקרים. 800 שקל. כובעים? כן. 800 שקל. משהו טוב. זה של רבנים. לאחרונה אני קניתי אחד מ-800 שקל. 800 שקל גם אני קניתי ככה, אבל זה לצערי הרב, כובע של רבנים, אני צריך לקנות כובע כזה, זה כובע יקר. משהו יפה לחתונה, גם אני שם בשבת וחתונות. בחתונה שלי בשבתות. אני כמה קניתי? ב-800 שקל בשנה שעברה כובע. כמה? 800 שקל, אבל כי פשוט אין יותר... 300 שקל. כן, לא, זה כובע כזה, זה כובע מיוחד של רבנים, ואין כובע כזה בזול. אם היה יותר זול, הייתי קונה יותר זול, זה היה הכי זול. לא, אני קניתי שבחורי לשוק, לא ככה. רגיל, אבל טוב. לא יודע, זה היה הכי זול שיכולתי להשיג. אבל זה הרבה כסף, 800 שקל. אני קונה פעם בכמה שנים רק. כשכבר אין ברירה, אז קונים כובע חדש. אז לכן זה שמחה, אפשר לברך על זה. שריין. כן. ונוהגים לומר למי שילבש בגד חדש, אבל אני חושב שזה רק גם כן, עוד פעם, בגד חדש, הכוונה, לא חולצה חדשה, בגד חדש שמח, שזה נותנים לצורך, שהאדם שם לב לזה. תבלה ותחדש. על מנהלים מושב בגדים של... שבת גם אם זה לא חדש, אם אתה שמח בזה, שזה... זה חדש לך, לא צריך להיות חדש. כן, זהו. הכוונה בגד שאתה בשבילך חדש ואתה שמח איתו. אבל עם אור של בעלי חיים, ופה אני רוצה לומר מילה אחת שאני חושב שחבל שאנחנו לא מבינים את זה. עם השטריימל. יש שטריימל סינתטי ויש שטריימל טבעי. כמובן, לכבוד שבת אנחנו רוצים שטריימל טבעי.
אבל כיוון שיש הרבה אנשים שלא מבינים את חשיבות העניין, הם אומרים זה צער בעלי חיים, אז יש פה מקום בהחלט לדבר שמי שקונה שטריימל סינתטי תבוא עליו ברכה יותר מאשר קונה סטריימל טבעי. אף על פי שלכאורה הוא רוצה לכבד את השבת יותר, אבל כיוון שבני אדם לועזים על כך, החילונים מדברים על כך, אנחנו צריכים להתחשב בדברים כאלה, כיוון שזו שאלה של קידוש השם וחילול השם. כל דבר שמוסיף כבוד שמיים, ואם אנחנו מקפידים לקנות דווקא סינתטי ולא... טבעי. השאלה היא גם כן, נלך הלאה. אם אני מדבר על השטריימל, מה עם נעליים? אותו דבר. אותו דבר. נעליים, יש נעליים אור ונעליים סינתטי. אור סינתטי. אבל אני חושב שלשטריימל רב זה אור של איזה סוג של חיות, שאין הרבה כאלה. אולי בגלל זה אומרים. מה ההבדל? תראה מה שכתוב בהלכה, תראה מה שכתוב בהלכה. כתוב בהלכה, בהלכה כתוב ככה, על מנהלים או שאר בגדים שנשאו מאורות, אפילו מבהמות וחיות מאורות, אפילו אם האורות הם תפורים רק תחת הבגד, אין אומרים תבלה ותחדש. מה אנחנו אומרים? תזכה שהבגד יהיה כבר ישן ותקנה עוד אחד. אז אנחנו לא מברכים אותו. למה? רחמם על כל מעשיו. כי אם מחדש בגד, צריכים מתחילה להגיד בהלכה, וכתיב רחמם על כל מעשיו. גם בנעליים בזה שאלה. ברור שנעליים שלו, סקאי, יש סקאי, זה אור מלאכותי. אני באמת מתלבט עכשיו, אולי באמת כדאי לי, אם אני אראה נעליים טובות בסקאי, זה אור מלאכותי, עם פלסטיק, יש להעדיף את זה. זה טוב, נעליים... היום ברוך השם שהסוליה זה גומי כבר, וזה יותר טוב מאור. יש לנו נעליים מגומי עם הסוליה אור. השאלה היא, החלקים האחרים של הנעל, שזה אור, חלקים זה אור, וזה נעל הרבה יותר טובה, אור, זה יותר טוב, זה משנה יותר זמן. אני יודע, השאלה שלי אבל מצד מה שכאן אנחנו דיברנו, אם דיברנו על גם שטריימל טבעי נשאר הרבה יותר זמן משטריימל סינתטי. אבל מה שאני אמרתי, אני יודע, אבל אף אחד השאלה, אנחנו רואים שבהלכה מתחשבים בעניין הזה, זה משנה את הברכה, אנחנו לא מברכים אחד את השני תבלה ותתחדש. רואים מכאן שיש עניין להקפיד על זה, אם אפשר. אני לא יודע, נעליים סקאי, אני חושב, עד כמה שידוע לי, זה לא חזק כמו נעליים של אור. סקאי זה אור מלאכותי. אבל על כל פנים, אם זה יהיה די דומה לאור, יהיה כנראה מעלה להעדיף את זה. אם אני צודק שבשטריימל, טוב, שם בגלל שאני שמעתי שהחילונים, או הגויים אפילו, דיברו נגד השטריימל, כמובן שהם תמיד מחפשים להציג לנו סיבה להגיד שאנחנו לא בסדר. לא משנה, אבל אין צורך לתת להם בפה סיבה להגיד, כי אם יש סינתטי שזה פחות או יותר דומה לטבעי, אז יש להעדיף את זה. יותר זול, נכון? מה? יותר זול. גם יותר זול. בטח יותר זול, כי זה הרבה יותר קל לעשות את זה. חיות אתה צריך לצאת לתפוס אותם, וזה לא פשוט כל כך. על כל פנים, אנחנו אשמח מאוד, אם באמת, אני חושב גם לעצמי, כשאני אקנה נעליים, אני אנסה לברר קודם כל מה השוני בין אור טבעי לבין סקאי. אם זה מספיק חזק, אז אני משתדל בלי נדר, אני מקבל על עצמי שבלי נדר אני אשתדל לקנות את הנעליים האלה, ולא נעליים עם אור. למה? בגלל מה שכתוב פה. לא מברך, כשאדם לובש בגד חדש, אנחנו מברכים אותו, תבלה ותחדש. אבל נעליים זה ידוע שלא מברכים על זה. מה? נעליים זה משהו ידוע, לא מברכים על נעליים. כן, אבל אני מדבר לקנות נעליים אור טבעי או אור סינתטי. סינתטיק אפשר לברך? מה? סינתטי. אפשר לברך? להגיד לו תבלה ותחדש, כן. כל הסיבה שאנחנו לא אומרים תחדש כי יצטרכו להרוג עוד בעל חי. פה זה סינתטי, זה לא שייך לבעל חי. לא שחיין, אפשר? שחיין זה תלוי בחשיבות. פה כתוב שנעליים זה לא נקרא דבר חשוב. בטח שכן, חשוב מאוד. תלוי איזה נעליים. יש כנראה נעליים שאנחנו לא מכירים אותם. אני מכיר
שיש נעליים יקרות. אצל נשים אני יודע שיש נעליים שעולות 800 שקל גם כן. להם אולי יש מצווה לברך, כן, שחיינו.